אחד, ברגע אחד. זהו, הוא לוקח אותי מפה. אני לא יכול לזוז, אני מפחד לעשות תנועה, מפחד לנשום. אני רואה אותו כאן, עומד בצורה כזאת, ואני רואה שיש לו כובע על הראש כזה גדול, במידה גדולה שיש מהבד של הכיסוי ראש, הרבה יותר מהראש. אולי ב10 סנטימטר, מסתיר. גם אם הייתי רוצה לנסות, הלא, אני רואה אותו בזווית. אני לא יכול לראות את הפנים שלו. הוא עומד ככה, וברגע אחד כבר לא יכולתי. הסתובבתי במכה אחת, הוא עושה את מה שהוא עושה כל הזמן. נעלם. אבל זה לא שינה כלום. זה לא שינה כלום. אני ידעתי, מה שראיתי, ראיתי. באותו רגע שהוא הלך, עזבתי, קמתי מהכיסא, ובמהירות, אימים, יצאתי מהבית. במושב יש לנו חצר מאוד גדולה, יצאתי החוצה לחצר. נתן לי איזושהי הקלה. כאילו שהדבר הזה לא יכול לצאת בשנייה ולבוא אליי לשם. אבל יצאתי, הרגשתי מין דחף לצאת החוצה, שפתוח סביבי, אני לא יודע מה. וחיכיתי בחוץ עד שהמשפחה שלי חזרה. חזרה הביתה. חזרתי איתם, הכנסתי איתם הביתה. פה, במקרה הזה הייתי כל כך עסוק במצב שלי, בצער הזה שאני נמצא בו, זה צער לנשמה. זה צער, אין לה שקט. אין לה שקט, יש עליה דין משמיים, רוצים לקחת אותה, והיא הלכות שערה עומדת פה. יקחו או לא יקחו? נשמה יודעת תובנות. תקף תשמעו עם הסיפור, הוא רק הולך ומטפס. קצת כמה ימים אחרי, פתאום נודע איזשהו סיפור, היה בתקשורת שרוכב אופנוע ואשתו, באיזשהו טיול אופנועים בשבת, עשו תאונה, התהפכו ונהרגו שניהם. ופתאום מודיעים לי שזוג חברים מאוד מאוד טוב שהיה לנו, שהם עמלו רבות רבות רבות, במיוחד היא בחתונה, אנחנו היינו רוכבי אופנועים משוגעים כאלה שמצוות ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כמו שאמרתי גם בדיסק, בטלה ומבוטלת, מסכנים את החיים שלהם, כאילו החיים שלהם נקנו בקליפת של שום. היינו מסכנים את החיים בצורה בלתי נתפסת. אבל כשאני התחתנתי, אני ירדתי מעניין של האופנוע הזה, הם עוד המשיכו עם זה. אז נוצר קצת ריחוק. אבל פתאום נודע הידיעה הזאת, שניהם במכה אחת, עולים השמיימה בסערה. ואני במצב כמו שאני נמצא נפשי במה שעובר עליי, אני בכלל מסוגל עכשיו ללכת לאיזושהי הלוויה של מישהו? ואין ברירה, אני חייבים ללכת. הלכתי. הייתי בהלוויה הזאת, כשיצאו הליווי של האלונקות, היום אני מקשר, ערכתי ריח של מוות. בלי להבין, הנשמה שלי כבר בין חיים למוות, אני בין העולם שמה לפה. פתאום אני רואה נפטרים, ואני מרגיש מאוד קשור אליהם. מאוד מאוד, לא קשר של מישהו שהכרת ואתה בא לערך, אתה מרגיש שאתה מזדהה איתו, בלי להסביר. באתי לנפטרת, ואמרתי לה דברים מאוד אישיים, שמתי פשוט, ואסור לגוע בנפטר. שמתי את ידי על ידי על התחריכים, אמרתי לה דברים מאוד אישיים, שאני מאוד מעריך את מה שהיא עשתה, ואני לא אשכח לעולם. וגם אליו הלכתי. נגמרת ההלוויה, אנחנו חוזרים הביתה. ואני מרגיש שיש איזה משהו איתי שנכנס איתי הביתה. אי אפשר להסביר. משהו נכנס איתי הביתה, אני רואה את השאלה, לא יכול להיות. אלה שבאים פה לעשות איתי את מה שעושים איתי, באים מהשקיעה. השינדלדים האלה באים בלילה, זה לא מסתדר לי. אני כבר נהייתי, אני בנוי על זה. אם אני עוד יכול לנוח, אני אנוח לפני שהחושך מגיע. חושך מגיע, הם באים. זהו, נגמר, אני כפות פה לכל הלילה הזה. בחיים שלי לא עקבתי על השעון עוד סיבוב של דקה. עוד דקה, עוד דקה, נו, מתי כבר הגיע הבוקר. אי אפשר להסביר את האיסורים האלה. אי אפשר. ואני מגיע הביתה מהלוויה הזאת, ואני פשוט מרגיש אי שקט. אני מרגיש שיש משהו איתי בבית מסתובב. לא יודע מה זה. והנה חשיכה מגיעה, ועוד הפעם, כמו כל פחד שלי, הנה הילדים הולכים לישון, ואשתי גם כן נרדמת, מתעייף, אין לה כוח. נשארתי לבד. האימה שלי שוב פעם חוזרת, אתה עכשיו לבד, ואתה מרגיש אותם, ואתה במצב שאתה כבר רואה אותם, ואתה לבד. עכשיו אתה מסתכל על בני הבית, אתה אומר, לא הייתה מנורה אחת שהייתה קבועה בבית.
קניתי את הספירלות החזקות האלה של העוצמה האדירה של אור יום, וכולם דולקות. אין שירותים, מקלחת, הכל דלוק. הכל דלוק. וזה לא עוזר כלום. זה מין תרופה של ילדים כזה. מפחיד, תדליק את האור. זה לא עובד. ומגיע המצב הזה ככה, ואני מרגיש שיש איתי משהו, ובסביבות השעה 3 לפנות בוקר, משהו כזה, אני יושב על הספה, אני מוצא את עצמי יושב על הספה ככה מגולגל באיזושהי צורה של... היום אם אני הייתי רואה את זה, אני פשוט הייתי מתחלחל מעצמי, באיזה מצב הייתי. אדם עם ביטחון כזה כמו שהיה לי, איך מביאים אותו מהשמיים, ככה הופכים אותו לשבלול. אני יושב ככה ופתאום אני מרגיש איזשהו דחף להזיז את הראש לצד השני, לעבר המטבח, ומה אני רואה? ליד המתקן של המים. על המתקן של המים יש בקבוק מים הפוך, בגובה של הקצה של הבקבוק מים הזה, אני רואה כדור אור לבן גדול, מואר באור עצום, ויוצאות ממנו קרניים לכל הכיוונים. אור עצום, כדור. מה אתה יכול להבין מזה? אני יודע בוודאות שזאת הנפטרת הזאת. אני יודע שזאתי, ואני יודע שהיא מרחמת עליי, היא יודעת מה עובר עליי, היא יודעת הרבה דברים שאני לא יודע על עצמי, והיא מרחמת עליי, היא באה אליי לפה. איך אתה יכול לדעת דבר כזה? קודם כל להתמודד עם המראה הזה, זה לא הגיוני. איך בן אדם אנושי בזמן שהוא ער, רואה דברים כאלה שרק בעולם הבא רואים אותם, ונשאר עוד בדעתו, ורואה את הדבר הזה, ויודע שזאתי, ויודע שהיא באה לפה, בגלל שהיא באה מרחמים, היא מרחמת עליי, היא רואה, היא יודעת מה עובר עליי. איך שלא יודע, עבר, נגמר הלילה הזה, הגיע בוקר, עבר היום הזה, ואני מגיע למצב, מי התובנה, מרגע שהיא הגיעה, פתאום מגיע מקרה, לא מקרה, ש... בעלה, הנפטר, מסתבר שיש לו אחות שאני לא ידעתי, והיא באה בדרך, זה פשוט ניסי שמיים, בדרך הפייסבוק יוצרת קשר ומתחילה לדבר עם אשתי, ונוצר ביניהם איזשהו קשר, והיא מספרת על חוויות עם הנפטרים האלה כבר, ואשתי מספרת למה קורה איתי, והן מתחילות לארגן פגישה, והיא מגיעה אלינו הביתה. והיא מגיעה אלינו, זה דברים שמעצמם לא יכולים לקרות, זה יד מכוונת בצורה מאוד חזקה. ואז היא באה ומספרת לי שאני חייב ללכת לרב, חייבים ללכת לרב דבר כזה. אני אומר, מה זה רב? מה, מי זה, אלה שומעים עליהם כל הזמן בטלוויזיה? זה גנב, ההוא גנב, זה נתפס על גניבה, מה זה רב? אני לא מאמין באף אחד. אתה צריך ללכת, ומתחילה לספר על הצדיק שהציל את חיי, צדיק ניסים מויאל, מי שמכיר, מכירה? צדיק ניסים מויאל שליטה, שיזכה לחיים באמת ארוכים ובריאות, הוא מציל אנשים על ימין ועל שמאל. והיא אומרת לי, תקשיב, אני הייתי אצלו לא פעם, אני גדלתי אצלו, כל הילדות שכל הזמן הייתי אצלו, ואבא שלי אצלו, אתה חייב להגיע אליו. אתה חייב להגיע אליו. ומשהו מכוון אותי, תקשיב למה שהיא אומרת. ובמצב של גזירת עניות כל כך קשה, איך יצא המצב מקוון שאני יום או יומיים אחרי אני מגיע לצדיק הזה ויש לי כסף בכיס. ימים שאני לא זוכר, גזרו עליי גזירות עניות קשות מאוד משמיים. שאני לא זוכר מרמות שהיינו עושים אירועי קייטרינג והכספים היו לנו בעשרות אלפים, היינו סופרים אותם, למצב שאתה לא מוציא 100 שקל מהכיס. עד לשם יכולים שמיים להביא אותך, מה זה 100 שקל? זה הרבה. והנה פתאום יש לי כסף בכיס במזומן להגיע לצדיק הזה. ואז היא נותנת לי איזושהי יצא, אומרת, תקשיב, אני ממליצה לכם שאני אבוא ואני אכנס איתכם יחד, כי צריך להבין את השפה של הצדיק. זה אנשים שמדברים מעט, בקושי מדברים, כל מילה יש לה משמעות, ויכול להיות שאתה תצא ממנו, לא הבנת כלום. אנחנו נכנסים לצדיק, מגיעים אליו, ופה אנחנו נכנסים שלושתנו, אשתי, המכרה ואני. כמו שאנחנו נכנסים אליו, מגיע תור שאנחנו נכנסים אליו לחדר,
מסתכל עלינו כולנו ככה, הוא כאילו מתעלם מהם, הוא מתביית בי, הוא לא עוזב אותי, הוא מסתכל עליהם ממבט, האם אני יכול להבין, לתרגם שאני כבר בקשר כבר טוב עם הצדיק, ואני הרבה שם, הרבה פעמים הייתי שם, הוא הסתכל עליי מבועת, מבועל מהמצב שאני נמצא בו, עוד לפני שאני מוציא מילה מהפה. הוא מסתכל עליי, מצביע עליי ככה עם היד, אמר לי, אתה עברת הרבה. עוד הפעם, הטיפוס הזה, מה זה הרבה, מה הוא מנסה עכשיו, אבל למה דווקא אני? למה לא תדבר פה? הנה, יש פה עוד, למה אני? אתה עברת הרבה. אני בא להתחיל לספר, אני רואה אותו כבר בגימט, הוא מתחיל לעשות כל מיני דברים, וישר הוא מתחיל, פדיון הנפש, וצריך לעשות פדיון הנשמה, ותיקון, אוי, איזה דברים, הוא אומר, ואז הוא מתחיל להגיד, תשמע, ואז הוא אומר, כמה זה עולה, ואיך שהוא אמר את זה מיד, היצר השתלט עליי, הנה, אתה רואה? כסף. כל מה שהם רוצים זה כסף. תראה איזה מצב אתה, אתה מטייל פה בין חיים למוות, אין לך כבר למי לדבר, זה רק מישהו, רק קדושה יכולה להציל אותך, והנה יצר המשתלט עליך, ישר, הנה, אתה רואה? כסף. היום שאני יודע שתיקונים כאלה זה תיקונים שעושים אותם בלילות, וזה קבוצה של תלמידים חכמים שיושבים שעות, לילה, לילה. או מה אתה רוצה שיעשה את זה בחינם? והנה במצב של עניות גמורה, אני מגיע, מרוב הבעלה, אני אפילו לא, היום בדיעבד אני מעכל את הדברים, איך אני מגיע אליו עם כסף בשביל התיקונים האלה? הוא גומר איתי את הדברים האלה, גם עובר, דיבר גם עם אשתי, וגם אמר מה צריך לעשות. 12 יום התיקון. הוא מסביר לאשתי, יש נרות להדליק, יש ברכה, כל יום, משמותם של צדיקים. לעשות את זה בעקביות. יום, יום. יום, יום, לא לוותר על רגע אחד. אז הוא מסתכל עליי, ואומר לי, תהיה חזק. ימים קשים יהיו. מה זה ימים? על מה הוא מדבר? לא יודע. ואני יוצא משם סקפטי לגמרי, ועוד שם עם עניין של... אני רואה כל מה שיש לי, הכסף שמזומן שקיבלתי, אמרתי, יופי, לפחות יהיה לי טיפה שקט עכשיו, יש עליי קצת כסף, והנה עכשיו הכל הולך. אני לא הייתי מספיק מבין שסידרו לי את זה, שזה יהיה פה כדי שהוא יגאל אותי. ואני חושב על עצמי שיהיה לי כסף למכולת. אני לא מבין שהכסף הזה, אתה תקבע ברב, אין בעיה, מגיע לך. זה חלק מה... ותגיד תודה שדנו אותך על עניות. כי יש הרבה דרכים להביא בן אדם ביסורים קשים מאוד, לא עלינו חס ושלום, שלא נגיע לזה. תגיד תודה על עניות. ואנחנו חוזרים הביתה בדרך עם המכרה, היא מתחילה לפרש ולהסביר לנו, אבל אף אחד לא יודע מה זה תהיה חזק, מה זה תהיה חזק. מגיע הביתה, ועוד הפעם, אני כמו סטופר, אחורנית סופר, שלא יגיע הלילה. הנה מגיע, לא יעזור, אף אחד לא יכול לעצור את זה. מגיע הלילה, ועוד הפעם אני מגיע למצב הזה, והערב, הזמן מתחיל, זה כבר נהיה 9 בערב, 10 בלילה, 11 בלילה, הנה חצות, וכולם נרדמו, אני לבד. ואני מסתובבים פה, זה לא נפסק. זה לא נפסק, הם פה מסתובבים, הם לא מרפים ממני. והנה אני יושב, חבר'ה, אם אפשר בלי הטלפונים, תעשו לי טובה, זה מוציא את הריכוז. והנה המצא בשעה. בסביבות 3:00 לפנות בוקר, משהו כזה, אם אני לא טועה. אני יושב ממול הפינת אוכל. הכל בסדר? שעה 3:00 לפנות בוקר, אני התמקמתי שם על איזשהו קורסה כזאת מול הפינת אוכל, ופתאום משהו גורם לי להסתכל על הפינת אוכל, מעל השולחן של הפינת אוכל, גובה של שולחן כזה, שולחן ארוך, משהו כמו מטר, מטר ומשהו מעל השולחן, פתאום אני רואה דבר ש... עוד הפעם, אני לא מבין, לא, זה לא... אני כבר עוד לא הספקתי להקל את מה שראיתי עד עכשיו, והנה דבר חדש, פתאום יוצא לי
נוצר לי מהאוויר מין אשן פיח שחור, כדור של פיח, מבעבע את עצמו ככה, כדור, נובע מעצמו, יוצא מעצמו ומתחיל לגדול. פיח, אשן, שחור, סמיך. באוויר עומד ככה. ואני רואה אותו, תנסו לדמיין את המצב הזה שפתאום נגלה לכם דבר כזה. אתה מסתכל, אין קול, אין דיבור, אתה שוכח שבמצב של לחץ בכלל צריך לי, אתה אמור לצעוק, הצילו. אין. אתה רואה את זה, זה כבר מעבר למצב שהדעת שלך עובדת. אתה רואה את הדבר הזה? מהקצה הימני של השולחן, ופתאום הוא פתחיל לפתוח את עצמו ככה, עד הקצה השני של השולחן, והסוף שלו מתחיל כמו נחש, מתחיל ללכת אליו אחור. אני רואה את זה, אם הייתי בימין, במצב שלי היום, הייתי צורח, שמה ישראל, אני לא יודע באיזה עוצמה, אין לי מה להגיד, אני לא מאמין בכלום, לא יודע כלום, אני חושב שצריך לעשות משהו. רואה את זה, וכבר אין לי כוחות כבר נפשיים בנשמה שלי, לנסות בכלל לעשות משהו, אני כבר אדיש. והתחלתי לספור כמו טבלאות ייאוש, מי שמכיר, שעושים בכלא, בבית הסוהר, שלום תמיד לא עשירים, סופרים שבוע, עושים קו, אני מחכה ש-12 יום של התיקון הזה ייגמרו. אמר לי הצדיק 12 יום, ובעזרת השם ימים טובים יהיו. זה היה אחד. ואז פתאום מתחילה לי, באותו בוקר, נוצרה לי איזושהי תחושה כזאת שאני, אפשר להסביר את זה, שאני מרגיש שאני הולך לעזוב את העולם הזה. אני מרגיש שמשהו הולך לקרות, משהו גדול ונוראי הולך לקרות. אני מרגיש שאני צריך ללכת לאשתי ולדבר איתה, להסביר לה, להיפרד ממנה. איך מגיע דבר כזה? לא יודע. אני מרגיש שאני צריך ללכת ולהיפרד. תגיד לבן אדם, שאתה בא אומר לו דבר כזה, הוא יתווכח או משהו, אתה פשוט רואה שהנשמה היא רובוט, אם זה מה זה מה שהיא הולכת ועושה. ואני מוצא את עצמי, הולך ואומר את זה לאשתי. שמי, נראה לי שאני הולך, נראה לי שאתם לא תראו אותי עוד. נראה לי שאני הולך, משהו יקרה איתי, אני נעלם מפה. אני הולך לעזוב את העולם הזה. איך אפשר להבין בן אדם חילוני, בן אדם של קדמה ומחשבים ואלקטרוניקה וטכנולוגיה, בא אומר דבר כזה. לא נתפס. אני בא, פשוט בא ואומר לה, זה המצב, ככה זה. אני מרגיש שאני הולך להיפרד מפה. שתדעו, עוד קצת כבר הייתי מגיע למצב ש... תשמעי, תבטיחי לי שתתנהגי יפה ותשמרי טוב על הילדים. עוד קצת זה ישם, זה לא הגיע לזה. באותו לילה, או לילה למחרת, לא זוכר, בדיוק, אני קורס, כבר לא יכול יותר. לא יכול להישאר ער יותר כבר. אתה רואה שזהו. עם הפחדים שלהם, שהם מסתובבים פה ומטרפים אותי, אני פשוט קורס, אני עוצם את העיניים ונופל. נרדם. וכמו שאני נרדם, אני מוצא את עצמי, מגיע לאיזשהו מקום, מלבני, חשוך, מלבן, מבוי, שיש לו רק ניסה ממקום אחד. איך הגעתי אליו אני לא יודע. חושך מצרים. ומקמו אותי בחדר הזה בדיוק על הקצה שלו. על הקצה שלו. זאת אומרת, המבוי הזה, היציאה ממנו לתוך חלל שחור, חושך היום ונורא. שאתה, אם אתה עובר את קו הרצפה, נפלת לחושך, זהו, גמרנו, אין חזרה. החושך הזה, זה המוות. החושך הזה, כמו שהסביר לי הרב, זה המוות. מי שנכנס לשם, כבר אין חזור. וחצי מכף הרגל שלי, כבר לחושך. זאת אומרת, אני עם חצי רגל, כף רגל, עוד נוגע, אוחז בקרקע של הדבר הזה. שלא ידעתי מה הדבר הזה. זה חדר בית הדין. שדיברתי עם הרב, הוא פתח את הזוהר הקדוש, הוא מתחיל להקריא לי, והוא מתאר לי. זה חדר בית הדין של כף הקלע. אדם, איש או אישה, שהביאו את עצמם במצבים של עבירות קרת מסוכנות, לשם מגיעים. אין משחקים, בלי קיצורי דרך.
מפה אני מבקש מכם להיות חזקות. זה הדברים עכשיו יתחזקו יותר, אבל שתדעו, כמה שאתם מפחדות יותר, ככה אתם מצילות את עצמכם יותר, כי תהיה לכם מידת הפחד, מידת היראה. מידת היראה תמנע ממכם לעשות את מה ש טוב לו לעשות ולרחוק מעבירות. אני עומד בחדר בית הדין של כף הקלע, הדברים האיומים ביותר שקיימים בבריאה, אין יותר מזה. ושקוראים ספרים של רבי הצדיק יהודה פתיה, או שקוראים את הספרים, את הספר שער הגלגולים של הארי הקדוש, שומעים ונחשפים לדברים האלה. אלה דברים שמשם מתחננים להגיע לגיהנום. מי שמרגיש שהוא לא יכול והולך, אני אכבד את זה, בסדר גמור. אבל אני אומר לכם, בנות, מי שנשארת פה תזכה לערך מאוד מאוד גדול בהגנה שלה. אני עומד שם, חצי מכף הרגל שלי כבר בחושך הזה, והחושך הזה זה לא חושך רגיל, החושך הזה הוא חי, שאי אפשר להסביר את זה במילים. החושך הזה חי, אתה יודע שיש שם דברים שאוי לנשמתך אם אתה נכנס לשם. והנה ברגע אחד פתאום, אני לא יודע מאיפה, פשוט יוצאת הנשמה של אמא שלי, שתחיה עד 120, היא בעולם החיים, הכל בסדר, והנה שמה היא גם הלכה לישון, הנשמה שעולה על השמיים, והנה פה לידי, והיא דוחפת אותי פנימה, תיכנס מהר פנימה. אני עוד לא יודע, אני להתווכח איתה, לא מתווכח, והיא דוחפת אותי, תיכנס, אסור לך להיות כאן. והיא מושכת אותי פנימה לתוך החדר הזה, והגעתי לאמצע החדר. היא ממשיכה למשוך אותי, לא, אל תעצור פה. היא דוחפת אותי עד הקיר הפנימי של חדר בית הדין. ואני עומד שם, ולתדמתי אני רואה שם צמוד לקיר, אדם שקרוב אליי מאוד, ואני מכיר אותו יותר מדי קרוב. ואני רואה אותו, ואני רואה את הנשמה שלו, היא במצוקת אימים. אני יודע עליו, שם אתה יודע דברים בלי שאמרו לך שום דבר. אתה יודע שהוא בסכנה, במרחק כזה שנופלת עליו מידת הדין, הוא בסכנה למצוא את דרכו מהר. ואני רואה אותו. אי אפשר, הקירות שם זה קיר, פה זה קיר עם סי, אתם רואים, טיח, יפה, מסודר. הבית דין הוא עשוי, כאילו לקחו איזמל ופטיש וחצבו, זה סלע, זה כאילו סלע אחד ענקי שחצבו בו מבוי, וזה בית הדין. האימה שיש במקום הזה אי אפשר להעביר אותה במילים. זאת אימה שהיא פשוט, הנשמה זה נחקק בה, אי אפשר. זה חרדה שאתה לא שוכח לעולם. אתה יודע שבתוך החושך הזה יש דברים שאוי לנשמתך אם אתה מגיע לשם. אתה צריך בכל כוחך להיזהר לא להגיע לשם. אני עומד שם, אומרת לי אמא שלי, תסתכל עוד מעט למעלה, סבתא צריכה להגיע. סבתא צריכה להגיע, עכשיו, אין למעלה, אין למטה, אי אפשר לראות כלום. פה שאתם מסתכלים למעלה, חושך, לילה, כל כוכב כזה זה נקודת אור, זה חיות, זה מרקח את האימה של החושך. חושך שם זה חושך שאי אפשר לתאר, זה חושך שאתה יכול, מרוב שהוא סמיך וחשוך, אתה יכול להרים אותו ככה, להרגיש אותו ביד. זאת חשיכה איומה. אתה תתפלל שם לראות איזה קרנית של אור. ואני עומד שם, ופתאום אני מסתכל בצד, אני לא עמדתי פה בצד ימין שלי, שהרגליים שלי ממש חצי מכף הרגל בחוץ, והנה אני רואה עומדת שמה אישה בצד השני של הפיר לכיוון החושך. עומדת אישה, היא לא נגלתה אליי, היא מסתכלת רק לחושך, יש לה איזשהו לבוש כזה, לבוש צניעות. אם ראיתי בה איזה סממן או משהו שמעיד על זה שאישה, לא ראיתי שום דבר. אני יודע זאת אישה, ואני יודע בוודאות שהאישה הזאת עכשיו זה הנשמה שלה, הגוף שלה באיזשהו תהליך של מוות עכשיו, שהוא שהיא כבר נפטרה, שהיא בדרך להיפטר מן העולם, היא הולכת. אני מסתכל עליה מבולבל, אבל אני כל כולי כרגע עם אמא שלי שאומרת לי, תסתכל, סבתא צריכה להגיע. ופתאום היא למעלה, מגיע, מה זה למעלה אפשר להסביר, פתאום הוא איזה משהו, אור זהוב כזה, אור של זהב מואר, אי אפשר להסביר את האור הזה,
כדור כזה קטן בגודל של מטבע, כמו מטבע של שקל, מלמעלה למעלה, מתחיל לצנוח אלינו. אתה מבין שאתה נמצא בתחתית, בקרקעית היקום. אתה נמצא במקום שאי אפשר להסביר אותו. אם אתה עכשיו אומר, אין שם דבר שאתה אומר, בוא נעים עלי, השם ישמור, בוא, אני בורח הביתה. אין לי בורח, אתה נמצא במקום, כוכב אחר, פלנטה אחר, לא יודע מה זה, מימד אחר. אתה נמצא במקום שאתה מבין שהבית זהו, גמרנו, נגמר. אין דרך חזרה, עבוד. ואתה יודע שעוד הכל לפניך, עוד כלום לא התחיל. עכשיו הגעת לנקודת האפס. עכשיו תראה מה הולך לעבור עליך. אתה יודע שרע מאוד הולך לבוא ואתה לא יודע מה. והנה אני מסתכל על הדבר הזה שמגיע, כדור אור כזה עצום, ומגיע במהירות אדירה. מגיע, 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 וככל שהוא מגיע הוא רק הולך וגודל, והוא מגיע, ועם האור שמגיע ממנו כל הפיר הזה שלנו מואר. כל המקום הזה שאני עומד בו שהיה חשוך, כולו מואר. סליחה שאני יוצר, אני יכול להמשיך, זה בסדר? יש עניין? הדבר הזה מגיע, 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 מגיע ככה, אבל במהירות אדירה. אבל במקום שהם ירדו, הם ירדו והם נעצרו, הדבר הזה נעצר, לא יודע מה זה, בדיוק בגובה של הרצפה של הפיר, של המקום שעמדתי בו המבוי הזה, נוטה לכיוון צד הנפטרת הזאת שם, לא אליי, אליה. אור אדיר, פתאום מהיר, הכל אור, אור, אור זהוב, אור של, אי אפשר להסביר אותו, אור של קדושה. ופתאום אני מתחיל לשמוע אנשים מדברים, אנשים מדברים, והם מסתכלים עליה, הנפטרת הזאת, הם מסתכלים עליה ומקבלים אותה, והם קיבלו אותה במין אהבה, חום, אי אפשר להסביר את זה, כאילו הרבה זמן הם לא נפגשו, באיזה אהבה הם מקבלים אותה. הסביר לי הרב, אלה מליצי יושר, באו לקבל אותה, ללוות אותה. איזה מליצי יושר, זה מקום זווה איפה שאני נמצא פה. אני נמצא במקום זווה, אני נמצא במקום זווה. זה לא צדיקה. מקום כזה לא מביאים צדיק למקום כזה. זה לא יכול להיות, זה לא מסתדר. אבל נתנו לה את הזכות הזאת, באו לקבל אותה אנשים האלה. אחד מהם, היה לו איזה מבטא כזה של הדודים שאני זוכר מאז, מפעם, מבטא משהו בולגרי, אני מדבר עם ניב בולגרי משהו. עם משקפיים, עם משקפיים. אני רואה אותו, אני אפילו זוכר, התסרוקת שלו נראית. אני רואה את הדברים האלה, ובתוך כל הדבר הזה, הם עסוקים רק בה, הם באו אליה. אבל בתוך קבוצת האנשים הזאת, עומדת איזושהי דמות, עומדת איזושהי דמות, שהיא לבושה בהדרת כבוד שאי אפשר להסביר, בצניעות, צניעות אדירה, יש לה כיסוי ראש עם גלימה, ויש לה מין סמלה כזאת עד גובה הרצפה, היא אצילית, יש לבוש מלכותי, כל האור שיש שם, הכל יוצא ממנה. כל האור שיש שם, דבר, כדור אור הזה, זה הייתה היא. האור הזה, עכשיו, על מה שהיא מסתכלת, האור הולך איתה ומאיר את הדבר הזה. והיא עומדת שם ופתאום מבדלת, מבדילה את עצמה מהם, והם עסוקים בשלהם, אני רואה אותם איך הם מלווים את הנפטרת, נותנים לה יד, ואופ, זהו, היא יצאה מהפיר, יצאה מבית הדין. עכשיו זה רשמית, היא נפטרת. כשאמר לי הרב, זה מרגע שיצאת מהקו, זה המוות. נכנסת למוות, אל חזור, אין לחזור. הם קיבלו אותה, ומי שם כבר, זהו, הסיפור כבר לא ממשיך איתה, הם איתה, לא. אני רואה את הגברת הזאת, ואני יודע שזו צוותא שלי. אבל היא לא דומה לה. ואני יודע שזו אישה במעמד גבוה, שאי אפשר להסביר. זו אישה שיש לה מעמד ומעלה הוד מעלתה. היא לא ראוי, המקום הזה לא ראוי, לא מגיעה למקומות כאלה שאני נמצא. זה לא בשבילה הדבר הזה. היא כולה יוצא מנאור שאתה לא יכול להסתכל עליה. אם אתה מסתכל עליה, אתה מגיש שאתה נשרף. זה אור עצום. היא מסתכלת עכשיו, פתאום היא מתה את הפנים שלה, מסתכלת עליי ככה, במבט של, כאילו היא צועקת לי, מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה אתם עושים? איזה בושות, מה אתם עושים? מה אתם עושים למשפחה? איזה בושות, איך אתם מתנהגים?
זה מה שהבנתי ממנה. ו אני רואה את אמא שלי, סבתא שלי עמדה שם. עכשיו, הצדיקות האלה הן גם גבוהות, זה לא גובה רגיל של אנשים רגילים, הן גבוהות, הן גדולות יותר. ואני פתאום רואה את אמא שלי עומדת על, זאת אומרת, רוקנת על ברכיים ואוחזת ככה, מביטה מגובה הרצפה על ברכיים, אוחזת את היד שלה, את גב היד שלה, ומתרפקת על, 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 על גב היד שלה, על הקדושה, על המעמד שלה, שמה ככה את הלכי, אמא שלי שמה את הלכי ככה על היד שלה, ומתרפקת עליה, ואני לא מאמין מה שאני רואה, מתרפקת עליה, על הקדושה שלה, על המעמד שלה, ואני הוצבת שהיא מסתכלת מלמעלה, ולא מגלה אליה שום חמלה, כלום. מה, לא אומרים, רגע, סבתא, מה, אמא, לא מחבקת אותה משהו? כלום! בן אדם שלא הולך בדרך שמיים ויש לו אדם מאבותיו, צדיק קדוש, האדם הזה מבזה אותו, הוא לא ידבר איתו בשמיים בכלל. ראיתי את זה במו עיניי. ראיתי את זה, איך זה קורה? הפניית גב קשה, היא בזה לנו על ההתנהגות שלנו. כולנו, כל המשפחה. היא פתאום מסתכלת עליה ככה, פתאום מפנה אליה עכשיו, כאילו, עוד פעם אמרת לי, עכשיו אתה מסתכלת עליה ככה, מפנה אליה את הפנים שלה, ואי אפשר להסתכל עליה, אי אפשר להסתכל עליהם, זה אור חזק, עצום, אדיר. פתאום אני רואה, ואני נלחם, אני אדם מאוד עקשן באופי, אני מסתכל עליה כדי לראות. ופתאום אני רואה תווי פנים, כאילו שציירו את תווי הפנים שלה. ציירו עם עיפרון פחם את תווי, הכל מסוטט מושלם. אבל זה חי, זה אמיתי. מסתכלת עליי ככה במין מבט כזה, וכמה שניות, טח, אני מסתלק משם, אני נעלם משם, אני במהירות אדירה, לא יודע מה, איך פתאום, כאילו מה שפתחו לי, סגרו לי בחזרה, נגמר, המסך נסגר, עד כאן ראית. ואני הרגשתי, אני התעוררתי פתאום, כאילו, לקחו אותי מאיזה 2 מטר, טרח, זרקו אותי על המיטה. אי אפשר להסביר את זה. ואני קם ככה בבעלה היסטרית, והכל ברור, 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 אתה יודע בדיוק איפה היית. הרעדה והפחד, מרוב גודל המעמד, אדם קשוח כמוני, ומתחילות לצאת לי דמעות מהעיניים. עכשיו, אני לא רוצה להשמיע קול, שאשתי לא תשמע שאני לא רוצה כבר, מה, היא כבר ספגה. זה שתשמע את זה. ופתאום אני רואה, אני לא שמתי לב, קפאו לי האצבעות של הידיים. היד שלי, הגוף שלי, התחיל תהליך של כיפאון. התחיל כבר, התחיל להכחיל. אמרתי את זה גם בסרט שהעליתי, ברפואה, מי שיודע. אדם שהוא חולני, או שבגיל מאוד מבוגר, שהוא בבית חולים גריאטרי, או שהוא במחלה מאוד קשה, וימם ספורים, איך מודדים את הזמן, כמה זמן נשאר לו? לפי אצבעות, טמפרטורת אצבעות הידיים. כי הקור המוות בא, הידיים מתחילות להיות קרות. הגוף מתחיל לאבד את החיות שלו. עכשיו, בן אדם שנרדם בחורף בלילה הכי קר, והרגל שלו נשאר ככה בחוץ מחוץ לשמחה, קפה לו הרגל. אבל להבדיל אלף הבדלות מהדבר הזה, זה קור של מת. אתה רואה את האצבעות שלך, הם פשוט נסגרו, כפועות, אתה גם אם אתה רוצה לפתוח אותם, אתה לא יכול. מוות, אתה התחלת תהליך של מוות, ראית את המוות, היית שם, ראית את השחור הזה, והנה הגוף שלך, איך שהוא מגיב, איך זה קורה, שם הנשמה, אבל בוא תראה הגוף, תראה איך לאט לאט מתקלפת ממנו החיות והוא מת. ופתאום אני מסתכל, זה בלעה שאי אפשר להסביר, ופתאום אני מרגיש שמישהו מנגב לי ככה את הדמעות. אני רואה אשתי יושבת לידי, פשוט מנגבת לי את הדמעות, לא אין מילים, לא צריכה לדבר לו כלום. היא הבינה את מה שגם אמרתי לפני יום או יומיים שאני עומד ללכת, הבינה הכל, והיא רואה, וכשאיש ואישה נישאים על פי דין, נשמות שלהם מחוברות, מה שהיא מרגישה או מרגיש, זה לא בגלל שיש ביניהם קשר של התאמה אישית, הם מחוברים נפשית, נשמה אחת. היא הבינה וידע בדיוק שעברתי דבר היום ונורא עכשיו. ואמרתי לה, אלוואי
והיו לי את המילים לתאר לך איפה הייתי עכשיו. מה ראיתי? שנייה אחת שם, לעמוד שם, שנייה אחת. אם בן אדם היה יודע את התחושה הזאת שנייה, הוא היה מקבל עליו עול מלכות שמיים 100%. שנייה אחת הוא לא היה מבזבז מהחיים שלו, שנייה, שימו לב. תראו מה קורה, אף אחד לא מודע לזה, תראו איך השנים עוברות מהר. כל אחד עסוק בשטויות שלו, בתאוות שלו, בגחמות שלו, זה רוצה לבנות בית פרטי, זה... איפה ההיגיון שלך? אין לך דעת. אתה לא, שאתה עובד כל החיים שלך, אגורה אתה לא תיקח. אתה לא מבין מה קורה פה. אתה בא, תראה כמה ניסיונות יש פה, תראה כמה דברים. פיתויים ושיגונות ושקרים, זה עולם שקר גמור. אתה לא מצליח לצאת מהקופסה הזאת, להבין מה אתה רואה. אם היית שנייה אחת נמצא שם, מבין מה מחכה לך. שנייה. כשאני הגעתי למצב שאני הייתי רואה הלוויות, אני בכלל לא הולך להלוויה הזאת. לא מסוגל ללכת לשם. מה אתם יושבים? בוכים עליו עכשיו? מי אתם בכלל? על מה אתם בוכים? אם הוא לא ירא שמיים צדיק, אתה יודע איפה הוא נמצא עכשיו? אתה יודע מה מחכה לו, מה הולך לעבור עכשיו? מה אתה בוכה עליו? מה עכשיו בזמן את הקייטרינג, תביא בורקסים, תעשה סעודת מצווה? צריך לעשות, אין ספק. אבל זה כן, הוא כאפס, הלווה, ויכול להגיד לכם איפה הוא נמצא עכשיו. השם ירחם מה הוא עובר עכשיו. מאות שנים יכול לקחת את הדבר הזה. כי הוא קיבל את הדין שלו בכף הקלע. עכשיו הוא נכנס למוות, הוא נכנס לחושך הזה. משם זה רק הוא יכול לספר מה הוא עובר. אם אדם היה שנייה אחת יודע מה יש שם, מבוקר עד ערב הוא היה רץ, אוסף את המצוות שלו, הוא לא היה מחכה שנייה. הוא לא היה חוטא, ולא כל שכן חטאות שיש עליהם קרת, או דברים אסורים, השם ירחם. מה שהוא ישלם בשביל לפרוע כל דבר כזה. הכל מידה כנגד מידה. כל דבר שאתה עושה, אתה תשלם עליו, לא יעזור לך כלום. ואין לי מלא, תן לברוח מזה. כפו עליי בעל כורחי יראת שמיים. בעל כורחי, עכשיו נראה אותך. נראה אותך עכשיו, שראית את המוות בעיניים, נראה אותך עושה מה שאתה עושה. והכל ברור, הנשמה יודעת הכל. זה לא שאתה צריך ללכת לקרוא את זה. נכון, יש דברים בהמשך שאתה תלמד ותקרא, אתה תדע. אבל עכשיו ראית. חשבתי, אני כבר לא יודע למה לצפות כבר, מה ימשיך, מתי זה ייגמר? מה שנשאר לי בעיניים זה רק הצדיק, אמר לי 12 ימים, אני לא יודע, זה ככה אני עושה, לא יודע כלום, כמו חמור, סופר אותם, נו, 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 עוד יום, עוד יום, עוד יום, שבוע יום ה-12 שזה ייגמר כבר. אתם יכולים רק לשער, אני ברור, אתם לא יכולים יותר מזה, וכבר כמה, מה נשאר בי מהכוחות הנפשיים שלי כבר? ואני אדם מאוד חזק, נפשית, קשה מאוד לחדור אליי, יש לי מה שהייתי ילד, כל הזמן נשבו באוזניי המשפטים האלה, אתה יש לך אור של פיל. נכון, אמת. אם לא הקדוש ברוך הוא לא עושה איתי את הדברים האלה, מה לעשות? אין, נותן לי איזשהו סימן רמז. הבנת, לא הבנת, הבנת, לא הבנת, קדימה, הביתה, תעלה למעלה. עכשיו תבין, עכשיו אתה לא יכול למות. מה שלא נעשה לך, אתה תסבול, תתקבל את האיסורים. לילה למחרת, ותקשיבו טוב למה שאני מספר לכם עכשיו, זה לא נגמר. הקדוש ברוך הוא החליט שזה לא מספיק, עדיין לא, הוא צריך עוד. לילה למחרת, עוד הפעם, זה כבר מצבים שפשוט אני קורס, אני לא מצליח להחזיק את האזל שער כל הלילה ער, זה לא עובד. אני נרדם, וכמו שאני נרדם, פתאום נפתחות לי זוג עיניים. בדיוק בזווית כמו שאני ישן, את הצורה, החדר, הבית, התקרה, שם במושב הייתה לנו תקרת נוטפדר, מי שיודע מה זה, תקרות עץ. נפתח, אני רואה את התקרה, אני רואה את העצים, אני רואה הכל. אבל אני רואה לא מהעיניים, אלא נטו מהנשמה. הנשמה רואה, מה שאתה רואה מהעיניים, זה הנשמה רואה. לא אתה. ראה, בן אדם מת. נו, תזיז אותו, תנסה לדבר איתו, הוא יענה לך. הוא שומע, דבר איתו עד מחר, הוא לא יענה לך. נשמה עזבה, היא שומעת. היא חושבת, היא רואה, היא בוחרת על מה להסתכל. היא יודעת מה מותר לה לראות, מה אסור לה לראות. היא עושה הכל בטובה ממנה. אבל זה דרך העיניים. שדרך העיניים אתה רואה טיפה יותר חד והצבעים השונים. פתאום אני רואה את כל מה שאני רואה, אבל הצבעים, מי שמתעסק פה בגרפיקה יודע, סטורציה,
הגלגל הצבעים כאילו טיפה יבטו את הצבע. זאת אומרת, כל צבע שיש, יש בו טיפה גוון אפלולי, אפור. זאת אומרת, אדום אפרפר, חום אפרפר, אם אתם מבינים על מה שאני אומר, וטיפה יותר מטושטש מהרגיל. החדות שאתה רואה דרך העין, ברור, חד, טיפה יותר מטושטש. טיפה יותר מטושטש. אני רואה שאני יושן ככה, אני לא מבין מה קורה, ופתאום אני רואה איזשהו משהו מגיע אליי, לא יודע מה זה, אני מרגיש שהוא בא אליי, והוא נכנס לי לתוך העיניים. משהו חדר אליי לתוך העין, כמו טיפה של דיו, שחור, פיח, שחור, פיח. נכנס לי לתוך העין, וכמו שאתם עושים, תיקחו טיפה של דיו בתוך כוס של מים, אתם מגירים את ההתנהגות של הדיו, איך היא מגיבה, איך נפתחת. גלים, גלים כאלה בתנועה מימית, כזה. ככה הוא משתלט לי על העין. שחור הזה, ואני מתחיל לעשות ככה. הנשמה, רוחנית, הכל בממד הרוחני. הגוף זרוק, ישן. ככה, אני מנסה להילחם, ואני לא יכול עם הידיים, זה לא משהו שאני יכול להזיז אותו ממני. בעל כוחי, אני עכשיו מתמודד, הוא נכנס אליי. והוא משתלט לי על כל העיניים, לאט לאט השחור הזה מתחיל לסגור, מסתיר לי את הראייה. אני מנסה להילחם איתו. ופתאום נהיה הכל חושך, ופאף במכה, אני אף מהגוף שלי, הופ, למעלה. אני עכשיו באוויר. לא רואה כלום. הוא היה מעליי, הוא בלע אותי. אני בתוכו עכשיו. אני יודע את זה, אני לא רואה כלום, אני יודע שאני בתוכו. והוא בולע אותי, כך אני בתוכו, ופתאום תוך כמה שניות, אני פתאום ראיתי, למה כל הזמן אמרו לי שאני אדם חזק בנפשי וכו'. פתאום ראיתי על אמת, ממה הוא קרצה הנשמה שלי. כל אדם נורמלי שהדבר הזה היה בולע אותו, עכשיו יושב שם בתוך החושך הזה, רואה את. ואני התחלתי לצרוח שם ולהשתולל, ואני לא מזהה את המילים שאני אומר. אני צועק שם, ומה אני צועק? זה לא הזמן שלי! זה לא הזמן שלי! ואני צועק, איזה זמן? מה זמן? מה זה? אני לא מזהה את המילים שאני אומר. כאילו אני יודע מתי הזמן שלי, וזה לא הזמן שלי. הוא בא לקח אותי עכשיו, הוא לא אמור לקחת אותי. ואני צועק, וזה מה שנשאר לי. אני ידעתי שזה מה שנשאר לי. ואם אני עכשיו לא צועק, הלך עליי, הוא לוקח אותי. זה עכשיו הקדוש ברוך הוא העמיד ניסיון, ואני מספר לכם עכשיו דברים, מה שנקרא, מאחרי הקלעים, מה שנודע לי, מה שהבנתי, מה שהסביר לי הרב. אני הייתי צריך להוכיח, אני כבר שייך, לא רוצה להגיד את שמו בלילה, אני כבר בידיו, הדין שלי מחור. איזה, אין לו שום זכויות. זה כפות הבן אדם הזה. שמה שלו עולה ישר אליו, לכוחות הרשע. אני כבר אצלהם. אני כבר בידם. עכשיו פה זה מבחן שהקדוש ברוך הוא אמר, בואו עכשיו יראה לכם כמה באמת, בגלל הגיל, אם הבן אדם כבר מבוגר יותר, אני משוכנע, כותפים אותו מפה ככה, כמו עגבניה לוקחים אותו מפה, לא חושבים בכלל. די, כבר מצית את מרב הזמן שלך. לא תיקנת את הדרך, עכשיו תשלם. אבל פה, בגלל שאני הייתי במצב של גיל כזה, הקדוש ברוך הוא שם אותי במצב, בוא תוכיח כמה אתה באמת רוצה להישאר פה. הלא שבן אדם בא אליו, בא זמנו ולוקחים אותו, אין לו אפשרות בחירה, פשוט לוקחים. פה הם לוקחים, אבל במצב של הפחדות, לוקח אותי, עכשיו, אם אני אשכנע, הוא יחזיר אותי. הנה הייתי בכף הקלע, בבית הדין החזירו אותי. והנה עכשיו הוא בא ולוקח אותי, אני אצלו. אם הוא עכשיו החליט שהוא חוזר הביתה לבית שלו, למקום שהוא נמצא בו, אני איתו, גמרנו, אני בלוע בתוכו, נגמר סיפור. ואני עכשיו במצב שאני יודע שאני צריך ליצור, זה מה שנשאר לי, זה מה שיש לי. ופתאום אני צועק אימים, צעקות שאי אפשר לתאר אותם. אני צועק, ופתאום אני רואה את הדבר הזה, הוא מתחיל לרעוד. תגידו לי איך זה נראה, לא יודע, הוא התחיל לרעוד, כאילו הוא כועס, הוא רועד ורועד ורועד ורועד, ופתאום משחור הוא נהפך לכתום, מכתום הוא נהפך לאדום, לאדום וצהוב, ופתאום טרח, כולי להבות של אש, כולי מוקף אש, אש להבות של אש, אני לא מצליח לראות את הסוף שלהם, כולי אש מכל הכיוונים שלי, אני בתוך מדורה, נשרף. אי אפשר להסביר, להבין את הדברים האלה. הדברים של עולם האמת הם רחוקים, ואני פה, אז אסביר מה, מה, מה התפקיד שלי, מה מינו אותי פה, כדי שידעו אנשים, זה דברים רחוקים לאין שיעור ממה שאתם תופסים פה בעולם הזה.
אני ברגע אחד מוצא את עצמי בתוך מדורה, ואני נשרף וצועק, אני לא מפסיק. כי אני יודע שזה הצ'אנס שלי עכשיו, לצעוק, לקרוע את השמיים שם, שישמעו מי צריך לשמוע בבית הדין, שאני גם יודע שסבתא שלי נמצאת שם בבית הדין, היא חלק מהעניין הזה שהחזירו אותי, היא נלחמה עליי בזכות הזכות אבות שלה, שהייתה צדיקה גמורה, לדקה אחת אני אעצור. סבתא שלי, מי לדעת הבן האחרון שלה, צעיר, חלתה בפרקינסון היום בצורה, בגרסה הכי קטנית שיש. סבלה איסורי אימים. כמעט מחצית חייה, וגם הרבתה בשנים, בפרקינסון היום. אמר לי הרב, היא באיסורים שלה, אני כל פעם אומר רב, אני לא מציין שמות, אבל זה כמה רבנים, באיסורים שהיא עברה, היא קנתה את הצדיקות שלה. היא סבלה את האיסורים על האבונות של כולם במשפחה. כל האבונות שלהם, כל החטאים שלהם, הכל עליה. היא אוכלת את כל האבונות האלה, לראיה, אתה רואה? והיא הגיעה למעמד שלה, בזכות האיסורים האלה היא קנתה את המעמד שלה. ואני יודע שהיא בבית הדין, היא עכשיו עם הדיינים האלה, ועם הקדוש ברוך הוא משגיח על הכל, וברגעים האלה, אני לא יודע איך להסביר, אני יודע שהקדוש ברוך הוא היה לידי, עומד לידי, עומד לידי ובודק אותי עכשיו כמה אני באמת רוצה להישאר פה. רואה איך אני נלחם להישאר. צועק צרחות אימים. ופתאום הדבר הזה, נתנו לו מבית הדין, קבעו לו קצת זמן, כמה זמן הוא יחזיק אותי ככה, ויוריד אותי. ופתאום טרח עוד פעם במכה אחת, אני נופל על הגוף שלי ומתעורר. כשאני מתעורר, אני כאילו מרגיש את הגרון שלי, אני אומר, בואי, איזה בושות, בואו, אני, בואי, יש לך, בואי, נראה לי, ירדתי פה את כל המשק עכשיו, מה שעשיתי פה. אני רואה, אשתי ישנה, את הילדים ישנים, פתאום אני, אבל אחד הילדים שלי, שם יושב לידי, ואני רואה אותו עם פרצוף כזה, לא משהו. אז אני אומר לו, תגיד, ככה בא, אני מנסה ככה להשתה, שאני לא אראה, לא אביל אותו. תגיד, אולי אבא מתוך חלום דיבר, אמר איזה מילה? אומר לי, לא. אמרתי לו, ולמה אתה נראה ככה? אומר לי, אבא, היה לי חלום מפחיד, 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 ואני יודע שזה קשור בזה. והנה פתאום גם אשתי מתעוררת. אשתי מתעוררת, ופתאום חושפת לי איזשהו פרט מאוד גדול, מספרת מה היא עברה עכשיו. וזה עוד דבר חשוב להגיד לכל מי שנמצאת פה. אין אישה כמעט שלא עברה הפלה. אישה שעברה הפלה, הרי זה רצח על פי דין שמיים. ויש תשובות מיוחדות שצריך לעשות על זה. והתינוק הזה של ההפלה בא לאשתי בשמיים גם את נשמתה אלו, כי התיקון שלנו ביחד. והיא עמדה פנים מול פנים אלו, ואני לא רוצה להרחיב מפה יותר. מה זה נשמה כזאת שנרצחה על ידי אישה שחתכה לה את הזדמנות לבוא בגלגול? זהו, הוא איבד את הגלגול שלו עכשיו. עכשיו הוא חזר במצב. המקולקל שהוא נמצא, עכשיו הוא נמצא בשמיים, מתמודד עם זה. הייתה לו הזדמנות לבוא לתקן. מה המשמעות של הפלה? באיזה איסורים זה נפרע מאדם? כל זמן שבן אדם חי, שאני מדבר בן אדם, זה איש או אישה, זה הזדמנות פז שלו בכל רגע. והיצר הרע זה אומנות מה שהוא עושה, הוא כל כך יודע, הוא בא לבן אדם ומפיל עליו תרדמת, מפיל עליו אדישות, מפיל עליו אפתיה, והוא יודע אם זאת לאותה אישה, יודע בדיוק איך לעשות לה את זה. לטמטם אותה, להרדים אותה, דווקא בדברים שהיא צריכה לתקן בהם. דווקא הדברים, הוא ייתן לה להתחזק בדברים, כל מיני קשקושים של זה. אבל בדברים שהיא צריכה לתקן, שעליה מחכה לדין כזה בשמיים, הוא לא ייתן לה להגיע לזה. והוא ידע איך להביא אותה במצב הזה. אבל מי שקרוב לדת ולתורה, מחוזק. מי שקורא, מי שיודעת, יש יצר הרע ויש תורה. מי שמרבה בשיעורי תורה, הבא ותתחזרו, כל הזמן עם צוברת, מייצרת את הכוח הזה להתמודד איתו ולא לתת, לא לגרום לה לאבד את הדעת שלה, להרגיש את התחושות, להרגיש את מהווי הלב, מה היא באמת צריכה לעשות, וכל אדם מרגיש מהתיקון שלו. במקומות שהכי קשה לו, שם זה התיקון שלו. איפה שלא מצליח. אני חוזר לסיפור. אותו לילה, אותו מקרה היום ונורא. כל הבית בתוך זה. נשאר עוד לילה אחד.
אחד, נגמר התיקון, לילה אחד, אני סופר אותם, אפשר להסביר, כמו חנוכיה, חנוכיה עם נרות כאלה, אני סופר אותם, נו, מתי נגמר, זה האחרון. מגיע הלילה האחרון, עוד פעם אני הולך לישון, לא מרזיק מעמד. וכמו שאני נרדם, מגיע אליי, שהוא משהו כזה, עוד פעם נפתחות לי העיניים, אני מרגיש שמשהו הולך לקרות, לא יודע, ואז הנה, מגיע אליי איזושהי דמות, על המיטה שאני ישן, בדיוק בתנוחה שאני ישן, דמות גדולה כזאת, צללית גוף אדם, הכל מאשן, הם כולם מאשן, הם פיח, אשן פיח, שחור, כולם, והפנים שלו זה צללית אדם, והראש שלו גולגולת, שאני לא מאחל לאף אחד ממכם לראות דבר כזה, אימה, והוא כופף את הגוף שלו לעברי, עכשיו אני ישן על המיטה, הוא מושיט לי יד כזה ואומר לי כזה, איך להסביר, בוא כזה, תן לי את היד, בוא אני אקח אותך, זו הזדמנות האחרונה שלי לקחת אותך, אומר לי כזה בבוח, בוא כזה, תן לי יד. את האמת שאני לא חושב שיכול להיות במצב, הם התישו אותי כבר, שהגוף כבר קיצצו אותך, די כבר, אין לך כוח, אתה כבר נשבר, את הדבר הכי טבעי והגיוני שאתה פשוט הושיט את היד ואתה תלך, כבר אין לך כוחות, הושטת לו את היד, נבחן שלך נפסדת אותו. הפסדת את החלון הזדמנויות שלך. זה לא נתפס מה, איזה יצורים, איזה דמויות, איזה אישויות יש בעולם הבא, במקומות הלא טובים. לראות דבר כזה, זה אי אפשר, אני לא אשכח אותו למשך, כל ימי חיי, זה, אני את הדברים האלה, זה כבר לא אשכח, אני חי איתם. אני עם החושך גמרתי, לכל החיים שלי בעולם הזה. אבל אני יכול להגיד לכם, זה היה ההזדמנות האחרונה. וכמה פעמים הוא מושיט אליי את היד, ואתה רואה, היום אני אומר, דבר כזה, מה זה? הוא פשוט לוקח אותך והולך, מה זה? זה משהו, מה זה? אנחנו נשמה רכה, מסכנה ועלובה. מה לעומת הדברים האלה? אין לך כלי בכלל להתמודד איתו. הוא לא כלי שהוא לוקח, הוא לוקח אותך. אין לו אישור לזה. אין לו רשות לקחת אותי. והוא עולה למעלה, עוזב אותי, ונגמר סיפור. אני מתעורר באותו לילה, מתעורר שהוא הולך, אני מתעורר, וכבר, אין כבר, מה, לבכות, מה לעשות כבר? אתה כבר עברת את הכל. והנה הדבר הזה נגמר עובר, למה היום למחרת? נגמר התיקון, עבר הזמן, הנר והברכה האחרונה, ברוך השם. ברוך השם. נגמר. הולכים לצדיק, אני כבר בלילה, בזה מבין שאני, מה לעשות, אני יהודי, אני חייב ללכת לבית כנסת. קודם כל קיבלתי את השלווה שלי בחזרה. מעלה פחדים סיוטים, הכל, הכל קיים. אבל ברוך השם, זהו, עזבו אותי. נגמר סיפור, ברוך השם. עכשיו אני יודע שאני צריך ללכת לבית הכנסת. מתחיל ללכת לבית הכנסת, אין ציצית, תפילין, אין לי כלום. ציצית שהייתה לי, זה היה בבר מצווה. תפילין, איפה יש? הצלחתי ועשיתי שמיניות באוויר והשגתי תפילין והשגתי ציצית, אני הולך בבוקר לאותו, לבית הכנסת ושם כמו זה, רגע, איפה, איך, מה עושים, מה, תעזרו לי. התחלתי לעשות, התחלתי ללכת כל השבוע לבית הכנסת כל בוקר והבנתי שאין, אני חייב, זהו. אם אני לא הולך לבית הכנסת, אני פותח את הכל מחדש. מגיע יום שישי. יום שישי? אני הולך לבית הכנסת בערב? מתי זה היה דבר כזה? לא היה דבר כזה. מימי לא היה דבר כזה. אני הולך לבית הכנסת, ערב שבת. אין לי בגדים לשום דבר, כל הבגדים של ג'ינסים וכל מיני טישרטים, מטפסים. זה לא מכובד ללכת לבית כנסת ככה. נראה, זה קרקס, מה, התביישתי. אבל אני לא זה, אמרתי, אין מה לעשות, תשמע, זה, שמה, לא יודע מי, אני חייב ללכת לבית כנסת, אם לא יבואו מה שאני עושה. מהר מלך לבית כנסת, מהר! אל תתעסק. עם מי אל תתעסק, לא יודע. לך! אני הולך לבית הכנסת, ואני יושב, פתאום נפלה עלי איזה מין נחת כזאת, לא יודע איך להסביר, נחת, אני יושב, אני אומר, תראה מה זה, סיוט חייך, אתה לא מצליח, לא הצלחת לחשוב איך אתה מגייס כוח שאתה הולך לבית כנסת, הנה אתה יושב, תראה אנשים מתפללים פה, שרים, תראה איזה נעים כאן, למה לא באת? למה לא באת? אני פותח את הזה, אני לא מכיר את התפילה בכלל, הם שם כולם במזמורים, זה התפילה, אני ככה איתה, ממשיך, הולך, מסיים את התפילה, סופג אווירה, סופג יהדות, סופג קדושה, נהנה. תקשיבו טוב למה שאני אומר לכם.
נגמרת התפילה. במושב היה שם, איפה שאני גר, אני היחידי שהולך בכיוון הזה, שם בין מטה של עצי זית. כולם הולכים שם, גרים שם, כל המשקים שלהם באזור הזה. אני הולך לבד. הלילה הראשון, הייתי שבוע ימים בבית כנסת, וערב שבת ראשון שאני עכשיו, הייתי בתפילת ערבית, קבלת שבת. מה שידענו, גוש וחצי ידיעה בהלכה, מה שומרים שבת, מה עושים? להקפיד, לא להדליק אש, לא חשמל, בסיסי. ואני בדרך מבית הכנסת הולך שמח, ופתאום האוזן שלי מתחילה לשמוע, אני שומע אנשים שמחים, אני שומע אנשים שרים, אני שומע אנשים רוקדים וצועלים. בוא נה, מושב פה, אני באמצע שממה, מה זה, איפה זה בא? ואני מרגיש כוח שאומר לי, תסתכל לשמיים, תשמע את זה. פתחו לך משמיים שתשמע את זה. תבין מה עשית עכשיו שהלכת לבית הכנסת. תראה מה גרמת. אני שומע אנשים שמחים ושרים. אי אפשר להסביר את זה. אני הייתי שם על סף בכי. פתחו לי ואמרו לי, תראה מה זה יהודי אחד. אחד. רשע. שפתאום הולך לבית כנסת בערב שבת. תראו מה הוא עשה. אנחנו לא יכולים אפילו להבין את זה. את האנשים השמחים האלה לא נתנו לי לראות. נתנו לי לראות את כל הזוועה שיש. שאני חי. לא נתנו לי לראות את האנשים האלה. זה אנשים צדיקים. אני לא יודע למה, אני פשוט הבנתי. זה אנשים מכובדים. זה אנשים עכשיו שבשמיים נמצאים איפה שהם מתפללים בשבת. איפה שחוגגים את קדושת שבת. אנשים צדיקים, נתנו לי לשמוע אותם. אבל מי אלה? מי אלה? יש לי קשרים בשמיים? מי אני מכיר שם? סבא שלי, סבתא שלי. וזה הרבה אנשים שם, מי אלה? תבין מה זה אומר. התחלנו תהליך, נתחיל להתחזק בהדרגה, ופתאום אני מתעסק בעניין של עניין של עבודה, שהייתי מצלם וידאו ודברים כאלה, השם לכם דברים לא רק בחתונות, אתם יודעים מה קורה בחתונות מעורבות. הייתי מצלם דוגמניות, דברים ש היו מחליפים בגדים על ידי ככה כאילו כלום. עכשיו תגיד לבן אדם כזה שהיה במצב כזה, להגיד לו מה זה נקרא שמירת העיניים. בסדר, לשמור את העיניים. אתה יודע מה? אתה רוצה שמיר, אם היה איזה מישהו משמע, אם בא מנהל איתי איזשהו שיח, הוא אומר, תשמע, תראה אילן, לא יפה מה שאתה עושה, מה, אסור לך. הוא אומר, בסדר, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? לא מצלם, אתה תצלם דבר, אסור לך להיות שם בכלל. הוא אומר, אתה יודע מה, בסדר, אז אני לא אצלם זה. אבל מה, גם לא ללכת לים? בוודאי שאסור ללכת לים. הוא לא היה מצליח להבין אותי, אם לא יראה, פחד, להבין אותי, שאני אבין מה המשמעות, כי הייתי מנסה לנהל איתו ויכוח. מה, בחורה שעוברת ברחוב, אני לא יכול להסתכל עליה? לא. אתה יודע למה? אתה רוצה לראות מה זה גורם לך? בוא תראה מה עכשיו נרשם לך, מה תצטרך לפרוע בשביל הדבר הזה. אם אין לבן אדם, אני מחזיר לתחילת השיחה, מי שיש לו יראת שמיים גדולה, זה בן אדם שינצל. לא אני אמרתי את זה. ואז אני מתחיל ללמוד את התורה, אני אומר, פתאום אני מגלה שאני בור ועם הארץ. מה לעשות? במושב ליצים לא תשב, אבל אני עכשיו לץ. מה אני יודע בתורה? פתאום אני אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, פתאום אני יש לי הכרה, יש לי מי לדבר, שיבוא בשמיים, אני מדבר איתו, איזה כיף. אני מדבר איתו, ואני יודע שהוא שומע אותי. אני יודע שהוא שומע אותי. אלא איך יודע? לא יודע. יודע שהוא שומע אותי. אני מבקש דברים, אני אומר, תשמע, תעזור לי. בושה. אני עכשיו אמור ללמוד, לקחת אותי לבית המדרש, בוא נמצא פה, כולם דוסים כאן. אני מעלים אל האנשים האלה בכלל. תראה, כולם פה פותחים גמרות, דברים, אני שורה, משפט לא יכול לקרוא פה. אני לא מבין כלום, תעזור לי. אני מתחיל לקרוא ולקרוא ונתחיל ללמוד, מתחיל לשבת לבד עם עצמי בבית, ופתאום אני נתקל בספר שמות, פרשת יתרו, מעמד הר סיני, אנשים מדברים על יראה. להיות עם שלם שעומד, והר שלם עומד מעל ראשם, כפוף מעל ראשם, התהפך עליהם כגיגית, ורשי מפרש שמה, אם יקבלו את התורה טוב, ואם לא, קרף, נגמר. אז מה זה לא יראה? יש דבר בלי יראה? שאתה יודע, מידת, אין לך ברירה, אתה חייב להיות יהודי. לא בחרת את זה.
לא בחרת מתי תבוא לעולם הזה, מסכת אבות. לא בחרת, אתה לא יודע מתי תלך, אז זה נתפס לכם היגיון כזה? בן אדם חי, הולך, איזה תוכניות? מה אתה מתכנן? התוכנית שלך לא שווה שקל. אתה יודע מה יהיה מחר? כל אחד מאיתנו פה, אני רואה על סמך הגיל הממוצע, כבר כל אחד פה עבר דברים בחיים, לא יודע מחר מה יהיה. זה נראה לכם נורמלי? בן אדם הולך עובד כמו חמור, והחפץ חיים מלמד פה בספר. זה הספר קדושה הראשון, דרך אגב, שקראתי, זה הצדיק שאני פשוט, אין מילים לשבח את הקדושה שיש באדם הזה. והוא מלמד על אנשים שהשתעבדו לבתים יקרים בשמיים, מה עושים להם, שם זה נקרא דירות רחבות, דירה הרבה יותר ממה שהוא צריך. ובגלל זה הוא צריך להשתעבד מבוקר עד לילה, לעבודה, כדי להחזיר, לשלם את הבית הזה. ואיפה ללמוד תורה? מה אתה מצפה? מה תגיד? הייתי צריך להחזיר את הבית? מי אמר לך שאתה צריך לגור? מה זה צניעות ומה עושים לאנשים שהגזימו בגוזמאות, ברכוש, בבגדים יקרים, בדברים שהם לא הגיוניים? ופה הוא מספר בפירוש כל הזמן את יראת העונש. אם אתה לא ירא, אתה לא יכול לקיים את התורה. אתה לא תעמוד, אתה כולך מלא ניסיונות. איך שנולדת, פטרח, הדביקו לך יצרה, הוא לא עוזב אותך. איך אתה צריך להתמודד איתו, אם אתה לא פוחד? הוא ידע איך להביא אותך בדברים. אנחנו עולים למעלה, אנחנו עוברים דרך ארוכה מאוד, עד שנחזור עוד פעם בתיקון. כבני אדם. הוא בינתיים, איך שהוא נגמר, אתה כבר קיבל הקצה לגוף אחר, זה לא נגמר. קרו עוד הרבה הרבה דברים מאז, אבל אני לא אכנס לזה, כי נראה לי שהזמן... מה? זה קרה לפני שנתיים וחצי. כן. זה קרה, זה היה ממש קרוב. ברגעים כאלה יש מעמד מאוד מאוד גדול שסיעת הדשמיה. ברגעים כאלה כמו עכשיו. אספר לכם משהו אחד, קצר, ואז נחזור לעניין הזה. הדברים שחשוב מאוד להבין. אני פתאום, עם הזמן, הסוד הזה, הדבר הזה נשמר לי בבטן, למי אני אספר דבר כזה? ופתאום הקדוש ברוך הוא מתחיל לשלוח אליי שליחים, מפה אנשים, בני אדם, ופה הוא בחר לעשות את זה עם רבנית צדקת שהיא הייתה פה וכולכם מכירות אותה, הרבנית רויטל לוי. רויטל לוי. ובדרך לא דרך היא מגיעה והיא יוצרת קשר עם אשתי ופתאום נהיות חברות ככה. עוד פעם, אין שם היגיון, זה הכל יד מכוונת. והיא שומעת, והיא לא מבטרת, היא באה ושומעת את הסיפור הזה והיא אומרת לי, אוי ואבוי, אם אתה לא מספר את הסיפור הזה, אסור לך. אתה חייב להגיד לאנשים שידעו. אנשים לא עברו דברים כאלה מכל הסיפורים שיש. אנשים לא ראו על חי את מה שאתה ראית, חי. שאתה חי, לא שינה, לא חלום, לא איזשהו משהו, איזושהי חוויה רוחנית חוץ גופית. ראית את זה חי. אתה חייב לספר את הדברים האלה. ואני לא, אני מתבייש, אני אומר, אם אתה עשי לי פה בושות עם אבא שלי, שמע את זה, איזה בושות יהיה. והיא לא מרפא, יום, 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 וזה זכות שלה, בזכות שמיים שלה, שבזכותה, הדיסק הזה וזכות בעלה, זה יצא לפועל. הדיסק הזה משכו אותי, עוד שניהם משכים אותי עם לולאות. לא אולפן הקלטה להקליט את הדיסק הזה, שיש פה דיסקים שהבאתי לכם, ואשרי מי שיקח ויזכה את הסיפור הזה להרבה אנשים אחרים. וכשהדיסק הזה יצא, העליתי אותו ליוטיוב, לזיכוי הרבים, ואני כשהייתי כעורך וידאו, את הסרטים, את העבודות שלי, הייתי מנסה לפרסם ביוטיוב בכל מיני מקומות, ומנסה לשווק, במשך שנה אולי 200 איש היו רואים. הסיפור הזה עולה במשך שלושה חודשים הגיע ל-16,000 צפיות. ופתאום אני רואה, תסתכלו, תקישו משלחת מעולם האמת, אילן לב. תראו כמה מקורות, אנשים הורידו את זה ומפרסמים אצלהם. אין שליטה על זה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה משהו, זה רץ. ופתאום מתחילים להתקשר אליי אנשים. תקשיב. רק איתך אני צריך לדבר, תקשיב, יש דברים שעוברים עליי, אני לא יכול לספר לאף אחד, אתה חייב להקשיב לי. ופתאום הסרט הזה מגיע לאיזשהו גוף מאוד גדול שקשור למקובל מטבריה, מה שמו הרב קוק, מטבריה. וזה מגיע לשם והם רצו הם לפיץ את הסרט הזה, מטעמי כמה דברים החלטנו שאני לא עושה את זה, אבל אחד הרבנים הגדולים הצמודים לרב קוק,
אומר שם לאיש הקשר שהיה איתי, תגיד לבן אדם הזה, הוא השליחות שלו פה, התיקון שלו בעולם הזה, הוא בא פה לעשות זיכוי הרבים, זה השליחות שלו, על זה הוא בא. וזה עוד הפעם, על איזה רבנים, באיזה סדר גודל אנחנו מדברים? זה אנשים קבליסטים גדולים מאוד. והוא אומר לו, תגיד לו שזה התיקון שלו, הוא בא לפה לזכות את הרבים. ופתאום מתחילים להתקשר אליי אנשים, ואני לא יודע מה, אני פשוט מתבייש. אני אומר, רגע, תשמעו, סליחה, אני ממש מתנצל, אני, יש לכם טעות, אני לא, אני, תשמע, אני הייתי, תעזוב, לא רוצה לספר אפילו. תלכו, תמצאו איזה רע, מה אני אעזור לך? ופתאום מדבר איתי ישוע אדם, ומספר לי דברים איומים שעוברים עליו. אני אומר לו, תקשיב, דברים כאלה לא קורים סתם. ופתאום טרח, אני יודע בדיוק למה זה קורה לו. למה? לא יודע. יודע בדיוק למה זה קרה לו. והוא מספר לי דברים, דברים שהוא עשה, ודברים שמאפיינים חטאים של, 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 של אדם, של גבר, חטאים קשים מאוד שיש עליהם קראת. ואני מחכה, אבל הוא לא מספר לי את הדבר שאני יודע בוודאות. ואני מחכה, ואני גם מרגיש לא נוח, כבן אדם לחברו, אני מתבייש, אני לא רוצה להגיד לו דבר כזה בפנים. נגמרת השיחה, וזה פשוט עומד לי כאן, עולה לי מין דחף, תשמע, אתה חייב להגיד לו את זה. ואני הולך מספר, מתייעץ, שמע בכל שרה, אני תייעץ עם אשתי. אני מספר, אני אומר, תשמע, אני יודע מה הוא עשה, איך אתה, לא, אני יודע מה הוא עשה. שיחה שנייה שהוא מתקשר. הוא מתחיל לספר, לספר, לספר ולדבר, והוא בן אדם בצער. ואני אומר לו, תקשיב, כל ההבנות שאתה עשית, אלה דינים שיש עליהם קראת. כל קראת, זה חותכים לך חוט מהנשמה שלך. אתה עכשיו פה, נשארת על חוט אחד, אתה עומד כאן. אמרתי לו, אני מרגיש עליך, אני מריח עליך ריח של מוות. אתה לא פה ולא שם, אתה כבר פה, לא, לא נשאר כאן. אם אתה לא עושה תשובה, אתה פה לא נשאר. ואז אני אומר לו, למה אתה לא אומר לי בדיוק מה עשית? אמרו לי, מה זאת אומרת? ואני אומר לו, אני יודע בדיוק מה הדבר הגדול שאתה עשית. והוא שותק, ואני אומר לו, אתה היית עם אשת איש. אתה היית עם אשת איש, וזה הדבר הגדול שהביא עליך דין בשמיים. אבל ביחד עם זה להוסיף את כל הזרע לבטלה ודברים איומים שעשית, אתה במצב גמור. ואני רואה פתאום בן אדם שיושב בשקט, לא מדבר מילה, הוא לא יודע מה להגיד לי. אבל שיש עליו אימה כזאת, איך אמרתי את זה? לא יודע. הרגשתי שאני צריך להגיד לו את זה. אמרתי לו, אתה יודע למה הגעת למשלחת מעולם האמת, ולמה אתה מספר, מספר את הסיפור הזה, איך הגעת במקרה, בפוקס, ככה הוא אמר, הגעת הסיפור הזה? הגעת כדי לשמוע את זה, ולראות את המספר טלפון של אילן לה, ולהתקשר אליי, נתנו לך את היוזמה להתקשר אליי, ואתה יודע למה? כדי שאני אגיד לך את מה שאתה שומע. ואני הרגשתי שיש לי ידי משהו, דרך אגב, זה הדבר היחידי, שאני אומר עוד על הדברים הרוחניים. הרגשתי שעומד לידי מישהו, והרגשתי שאני מכוון, אני בסך הכל בובה. זה הכל. שהוא ידע את זה. ואז עוד בן אדם מתקשר, עוד בן אדם, ואני יודע עליהם מה הם עשו. אני אומר, נכון, מודים, צודק. איך? לא יודע. אני לא צדיק, בטח שאני לא צדיק. מה? לא יודע, אני מאמין. שלרע שאמרתי לו את זה, זה הביא אותו ללכת לצדיק. וברגע שהוא הולך לצדיק, אני מפנה אותו לצדיק, שם הוא כבר מקבל את הטיפול הנכון שלו. העליתי לו למודעות. ופתאום שאני רואה, תראה, אני הגעתי לצדיק ניסים מויאל שיעשה לי את התיקון שלי, ופתאום תראה, אני מפרסם את הסיפור שלי, מתקשרים אליי הרבה אנשים, וכאילו אני מין, אני כאילו עובד בשותפות עם הצדיק ניסים מויאל. אני כל הזמן שולח לו אנשים, ופתאום אני מתקשר שם על המזכיר ומדבר איתו, אומר לי, או, שתהיה בריא, מי הם נשים? אפילו אנשים שלא מתקשרים אליי בכלל. כן, באנו עם הזה שהסיפור שלי ללב, הגענו. אנשים הגיעו מקצוות הארץ לצדיק. פתאום אני אראה, תראה מה בנו פה משם, מה עשו כאן. מה המשמעות של זיכוי רבים? כל אדם שאתם תספרו לו את הסיפור הזה, או שאתם תיתנו לו דיסק אחד כזה, שישמע, אין לכם מושג מה זה יכול לעשות. אתם יכולים לתת את זה לאיזושהי גברת, ואין לכם מושג, בעוד כמה זמן פתאום תתחילו לראות אותה, מתחילה לעשות איזשהו משהו שקשור בקדושה. תקבל עליה איזשהו משהו, עוד משהו קטן. כל משהו קטן שהיא תקבל על עצמה. אתם יודעים מה הזכויות שאתם מקבלים? וכמה אתם תצטרכו את הזכויות האלה? אני אמרתי, מה הקדוש ברוך הוא? בן אדם כמוני, במה תרמתי לעם ישראל? כלום!
נלחם עליי, נלחם עליי. תבינו כמה הוא אוהב כל אחד, כמה הוא נלחם על כל יהודי. ומי אנחנו היום? כמה זמן נשאר כבר לסוף שנת, סוף שנת האלף השישי? זה כבר משיח פה, אין ברירה. מה נשאר? הלא כל הנשמות הצדיקות, למה יש נסיגת הדורות? באו נשמות בגלגול, נשמות גבוהות, וזה עשו את זה, הם נמצאות בגן עדן, מחכות לעולם הבא. אנחנו, כמו שאמר לי תלמיד חכם, אנחנו כבר הקליפות של העקבים של הרגליים, תחתיות הרוחניות אנחנו. באו בגלגול ולא הצליח לתקן, עוד הפעם השד יודע מה עברנו, ועוד הפעם באנו בגלגול ועוד הפעם לא תיקנו, ועוד פעם, די, מספיק. זהו, צריך לתקן. תראו כמה סבלנות הקדוש ברוך הוא נותן. פעם ראיתם דבר כזה, אתם פותחים את היתרון, כמה סרטים. אנשים שהיו, יש אנשים שאם היו, ראו רב גדול, שהוא גם דיין בבית דין של מעלה, שדן אותם והחזיר אותם לפה. ויש הסכמה של רבנים גדולים לסיפורים שלהם. כמה דברים יש כאלה, ועדיין לא להתחזק? מה יגיד יהודי כזה? כל הזמן אני חושב על זה. תראה כמה דברים, מה? כל הזמן אני אומר את זה. איזה בן אדם יכול להגיע למצב, מה זה נקרא טמטום, הקליפות טומאה האלה, שאנשים עושים אבונות מתמלאים בקליפות שסוגרות אותם, 4,000 טילים עפים, אחד לא עף פה, ובעל הנס אף פעם לא מודע לנס שלו, אנשים מבחוץ רואים את זה, ואומרים לו, שמוסלמים ישמעאלים, ב-CNN, באה קרנית אומרת להם, תגידו, ראיתי את זה באיזושהי כתבה שצירפו לי, ואמרו לי, היא אומרת, תראית מה, אתם לא יודעים לקלוע? הוא אומר, איזה לא יודעים לקלוע, אנחנו עם טכנולוגיות ומערכות בקרה מהטובות שהיו לנו בחיים. אז איך אתם לא פוגעים? הוא אומר, וזה האלוהים שלהם. אנחנו מכוונים באמצע שמגיע בדיוק לגובה האוויר, מזיז את זה לים וזורק להם את זה לים. זה משהו מדהים. פעם אחת בצומת בילו, אני אלמונית שירות בדרך הזזה, שזה היה, צומת בילו, כמה אנשים, פתאום הזקה, אלמונית שירות ממשיכה, לא יכול, לא עוצרת, ופתאום הייתה נפילה. בצומת בילו, בצד השני לצומת בילו, יש מטעים קטנים כאלה של גידולי חקלאות, מי שראה מכיר. תגיד לי איך יכול להיות, שם זה נפל. תבינו, בטילים כאלה, זה שבריר של מעלה הצידה, וזה נופל, השם ירחם לתוך מרכז בילו. יותר, עכשיו, בן אדם שיש בו קדושה, יש פה פחות קליפות שמטמטמות אותו. מה זה נקרא טמטום? שהטומאה מטמטם, למשל מאכלות אסורים שאנשים לא שומרים על הכשרים מאוד גבוהים, זה נקרא טמטום הלב. מה זה טמטום? אותם וסותם את ליבו. הוא לא מצליח לקבל תובנות, הוא רואה מדעית. אז תגיד מה, גוף מתואב ומשוקץ כמו גוף של גוי, מלא טומאה. אז מה, אין לו חוכמה? הוא לא יכול להבין? הכתוב, חוכמה בגויים תאמין, בוודאי שיש להם חוכמה. אבל זה לא מדובר על תובנות של איסוף מידע, של אינפורמציה, של ליקוט נתונים, עיבוד נתונים. למדובר פה על דברים של תובנות של המיית הלב, דברים של מחשבות נעלות, של קדושה, שאתה מבין את הדברים. אתה רואה מה קורה סביבך, יש לך פה השגחה אדירה סביבך, שמנהלת אותך ועוזרת לך. זהו חברים, אני נהיה מאוחר. אני רוצה להגיד לכם משהו, סליחה שאני קוטע, לפני שבנות ילכו. ברגע הזה עכשיו פה, במעמד הזה של הערב הזה, של מה שקרה פה, יש מעמד קדושה מאוד מאוד גדול, ויש פה סייעתא דשמיא עצומה. האמינו לדבריי. כל אישה עכשיו שתקבל על עצמה איזשהו משהו שהיא אומרת, שהיא מקבלת על עצמה עכשיו, והיא עושה את זה, והיא תגיד את זה, וכל הבנות שהיו פה עכשיו בערב הזה, יגידו אמן, והיא תקבל את זה על עצמה, הרי היא קנתה את עולמה, מה שהיא עשתה. והיא תקבל סייעתא דשמיא מאוד גדולה. ואף אחד שלא תפספס את המעמד הזה. אמן. כמה שתגידו יותר אמן, זה כוח. אמן. מוכנה? אמן? לשבת הקרובה, השבת הזאת. כל הכבוד. מקבל את עצמה, כל הכבוד. וואו. כן. אמן, תגידו לה, תגידי את שמך. אמן, מה שמך? מיכל בת מרים אלכסנדריה, שמקבלת על עצמה עכשיו כיסוי ראש לשבת הקרובה, וזה רק יהיה אמן הפתח, רק הפתח של הצד הראשון. אמן, אמן כן יהי רצון. כל הכבוד, כל הכבוד. הלאה, מי עוד מקבלת קבלה? אתם שמעתם? מה שמה? תראו מה זה, אתם רואים מה זה סייעתא דשמיא? רגע, מה שמך? סליחה? רגע, לא שומע? סיגל בת?
סיגל בת יונה, שעכשיו קיבלה על עצמה, קיבלה על עצמה ללכת עם גרביונים, שזה דבר מאוד קשה לה, וצריכה את העזרה שלכם ואת האמן של כולכם. כל הכבוד, בעזרת השם, אמן. יפה מאוד. אתם רואים מה זה סייעתא דשמיא? אתם רואים איך זה פתח את הברזים לכולם? תבח שמו, כל הכבוד. אתם רואים שזה הכל עניין של, הכל עניין של חסימות. כשבן אדם לוקח על עצמו, הכל משתחרר, הכל מסתדר. לכן בהמשך לדברים האלה, כל זיכוי הרבים זאת מעלה אדירה, זה כוח עצום. ואסור שאף יהודי יפספס משהו בזה. כל אחד בהתאם למה שיש לו, לכלי שיש לו, אפילו דיסקים כאלה, שאמר לי, מישהו שאמר את זה, אתה לוקח כמה דיסקים, שבן אדם עלו מה הוא עושה, שהוא בא ולוקח דיסקים, שהוא בא מהפרנסה שהוא, כבשלח לו הקדוש ברוך הוא נותן, בהתאם לסכום של היכולת שלו, שם, לוקח דיסקים כאלה מכספו, תרם לטובת, מהכסף שלו, הוא לקח לטובת מצווה, והולך ונותן לאנשים דיסקים כאלה, אתה לא יודע הדיסק הזה לאיפה הוא יעבור ויתגלגל. אין לך מושג לאיפה זה יעבור. זה כבר דברים שלא בשליטה שלך, אתה תדע את זה. אתה תדע הכל, בשמיים אתה תדע את זה. איזה איש ואיזה אישה שבא ופתאום הדברים השפיעו עליו, אתה לא יודע איך דברים יעבדו. אתה לא יודע איך דברים עובדים על אנשים. הוא יושן על זה וזה מעורר לו את הנשמה, כמו איזה בן אדם אחד מבוגר, שאמר לי שהוא, שנודע לי שהוא לא ישן בלילה כבר מה זה סיפור הזה. למה? כי לילה זה שעת חשבון נפש. והנה הוא עשה התחזקות. חברים, מה שאני אומר, כל הדבר הזה, אני כל הזמן הייתי, אני מביא את הדיסקים האלה, אני הייתי לוקח את זה על עצמי ואני הייתי עושה זיכוי הרבי מכספי, אבל אין קדושה בדבר הזה, אם לא כל הדיסקים האלה, זה הכל כספם של יהודים שיקצו לזה. זה שמיעה. זה שמיעה. שבן אדם יכול לשמוע גם באוטו, גם בדרך, בכל דבר, זה MP3. במחשב, בכל דבר. כל אחד, מה שהוא יכול. שיהיה. העלות להדפסה של כל אחד זה 1.80 שקל. כל אחד ישים מה שהוא יכול. ישים איזשהו משהו, אבל עוד הפעם, עוד הרצאה ועוד הרצאה, נצבר סכום, שכל הדיסקים האלה עכשיו, כי תבינו מה קורה. את עכשיו קיבל דיסק, חילקת למישהו אחר, שקנינו אותו מדיסקים שכמה יהודים כבר שילמו על זה, כמה זכויות של זיכוי הרבים מזה. נהיית רשת. זהו. ברוך השם.